היי, אני אופיר ואמא שלי ביקשה ממני להראות לכם כמה זה פשוט לשים מנסה בד. שאפילו ילד כמוני עושה את זה בקלות. ככה. אחרי זה עשו צלע כמו זה. אחרי זה עלו אותה על הכתפה. ככה. אז הצליבו מקדימה ככה. קחו את שני הקצוות פה והזיזו את זה והכניסו שלא יהיה קשר. אחרי זה עושים פה. אחרי זה שימו פה ואז תקשרו פה ועוד קשר פה. ככה שמים ממצא על הגב. אחרי שהדגמתי לכם איך לשים ממצא בד על הבטן ואמרתי לכם שזה כל כך פשוט שאפילו אני יכול לשים, עכשיו אני אלמד אתכם איך לשים את התינוק בממצא. שלב ראשון, הורידו את זה מהעץ שעשו. קחו את התינוק, חובה לשים אותו ככה. שימו לו את זה בין הרגליים. שימו לו את זה פה בחלק מהטוסיק. אחרי זה החזירו את הכתף ושזה יהיה בין. אחרי זה שימו את זה ככה. אחרי זה העבירו אותו ככה, שימו ככה, וככה שמים תינוק לממצא.